זה. במשך 12 ימים שכבה דוקטור מגדה גרייף בת 87 בלא רוח חיים מאחורי הדלת הזאת. אף אחד לא ראה ולא שמע אותה. היא מתה לבדה כפי שחיה כל שנותיה. רק אתמול ערב יום הזיכרון לשואה שממנה ניצלה, היא נמצאה. בערב פסח דיברנו פעם אחרונה, היא יכלה לכל המשפחה נשיקות, ובפעם האחרונה שאבא שלי צלצל, היא פשוט לא ענתה, אז הוא ניגש לשם לבית, וגם לא פתחה, ואז הוא הלך לבית חולים, והיא לא הייתה ברשימה של המאושפזים, אז כבר הוא הבין שכנראה היא לא איתנו. לשימון מתנדב זקה שהגיע לביתה של מגדה התגלה מחזה קשה מאוד. איתרנו את המנוחה ללא רוח חיים בחדר מקלחת, מקרה מאוד מאוד מזעזע ועצוב, שכבר הרבה הרבה זמן הגברת לך הייתה בחדר במצב ריקבון מתקדם. מגדה הכירה את בני משפחתה של מינצי כבר לפני 45 שנים, עוד לפני שנולדה, והם הפכו לחברים טובים, הם חרדים והיא חילונית, אבל זה לא הפריע. סבא שלי יום אחד שאל אותה, מגדה, יש לך משפחה? זה, היא אמרה לו, אין לי אף אחד, אין לי משפחה, יש לי רק את הבית חולים, את הרופאים, את הרופאות. כל הקטע של החברות הייתה חברות בבני אדם, אנושיות לגמרי. דוקטור מגדה גרייף היא הייתה מומחית לפתולוגיה, עבדה בבית החולים סורוקה בבאר שבע והרצתה באוניברסיטת בן גוריון. היא הייתה אהובה מאוד ותמיד לבשה סגול, היא לא התחתנה ולא היו לה ילדים. מגדה ידעה תמיד שתמות לבד, ולכן השאירה מעין צוואה על דלת ביתה וכתבה, אין לי שום בן משפחה לא בארץ ולא בחוץ לארץ, וביקשה להציל את חייהן של הציפורים שלה. היא הייתה אישה עוצמתית מאוד, אישה חכמה, אישה מאוד אינטליגנטית. מגדה שרדה מן השואה ועלתה מרומניה בשנות ה-70. היא אף פעם לא דיברה על הנושא הזה, היא תמיד הייתה אוהבת לדבר, אתה יודע, על דברים טובים, הייתה אישה מאוד מאוד חיובית. בחודשים האחרונים נפטרו קשישים רבים לבדם בביתם. התופעה הקשה הביאה את ארגון זקה להפיק סרטון הסברה שכותרתו, שכן, שים לב אם אני חסר. זאת לא מגפת הקורונה, זאת מגפה איתה אנחנו מתמודדים כמעט יום-יום. גלמודים ועריריים שאנחנו מוצאים אותם במצב של איבוד צלם אנוש, ממש ככה, איבוד צלם אנוש. המוות העצוב של דוקטור מגדה גרייף מחדד עוד יותר את המסר דווקא בימים האלה שקשישים רבים נמצאים לבד בביתם גם אם יש להם משפחה. צלצלו פעם ביום הגיעו לדלת, תוודאו שהמבוגרים שחיים לבדם לא יישארו מאחור גם לאחר מותם.